טוב, שלום לכולם. בכבוד הוא לי להיות פה, ככה באמת כנס כזה שכולו הוראה. שמי גלי דיכטרמן, אני רופאה רדיולוגית בבית חולים כרמל ויחידת על שמה. ואני שמחה לחלוק איתכם את החוויות שלנו ברענון, בניסיון לרענן את הלימודים בפקולטה שלנו, בתחום העיסוק שלנו. העבודה הזאת היא שיתוף פעולה שלנו ביחידה, בניהולה של דוקטור מנשה ברזילי, מורי ורבי. עבודה בהכוונה ובליווי צמוד וניצוח של דוקטור אביגיל ברזילי, ראשת המרכז לקידום ההוראה והלמידה פה של הטכניון שכולכם מכירים. אנחנו ניסינו בעצם לצייד את הסטודנטים שלנו, עם תחילת השנים הקליניות שלהם, במיומנויות על שמע בסיסיות. ניסינו ללמד אותם כיצד להשתמש בבדיקה העל-שמעית ביומיום הקליני שלהם, איך שהם מתחילים אותו, ובעצם לבדוק אם אנחנו יכולים לשלב את הלימודים האלה בסבב הקליני הראשון שלהם, אצלנו בשנה הרביעית ללימודים, מתחילים בעצם השנים הקליניות. הסטודנטים עוברים סבב ארוך במחלקות הפנימיות, זה הסבב הקליני שבו הם בעצם פוסעים את פסיעותיהם הראשונות בבדיקה של החולים ובעצם לתרגל את כישורי הרפואה שלהם. הדור הזה מציב הרבה מאוד שאלות לגבי הדור הטכנולוגי הזה, לגבי התקשורת הבין-אישית, שהיא עומדת בבסיס המקצוע המקסים שלנו, ואנחנו די חוששים לבסיס הזה בעידן כזה של טכנולוגיה דוהרת. הבסיס לעשייה הרפואית הוא בעצם הבדיקה הפיזיקלית והיסטוריית המחלה של הנבדק, וזה נחשב פה, יש לכם מאמר נחמד שפורסם ב-2005 במדיקל ג'ורנל אוף אוסטרליה, שבו בעצם מציגים את הבדיקה הפיזיקלית כסוד הכמוס השמור שלנו. זה משהו שאנחנו יכולים לעשות בכל מקום, הוא רב עוצמה, אפשר לשאת אותו לכל מקום, הוא זול, הוא זמין והוא מהנה, זה בסיס העשייה היומיומית שלנו. וכשחושבים על זה, אז בעצם אלה בדיוק היתרונות של אותה בדיקה פיזיקלית מסורתית, הם כמו היתרונות של בדיקת האלשם, בדיקת האולטרסאונד שאותה אנחנו מבצעים יום-יום. גם היא בעצם בדיקה שהיא לא יקרה, היא זמינה מאוד, והיא הופכת זמינה יותר ויותר עם המזעור של המכשירים ועם ההתפתחות שלהם. היא מהירה מאוד, היא נוחה, אפשר לבצע אותה ליד מיטתו של הנבדק, היא איננה פולשנית, אין לה שום אפקטים מזיקים לנבדק, והיא בדיקה בזמן אמת. גם החסרונות שלה דומים מאוד לחסרונות של בדיקה פיזיקלית שאנחנו עושים לנבדקים שלנו, היא תלויה בבודק, כלומר הבודק צריך לדעת לעשות את הבדיקה, היא לא מאפשרת לנו לקבל תמונה כללית, אלא רק של אותו אזור שאנחנו בודקים, ויש לנו מגבלות פיזיות מסוימות שמגבילות את הבדיקה הזאת. אז האתגר הגדול שלנו היה איך בעצם אנחנו משמרים את רפואת הכפר הזו, איך אנחנו יכולים שהרופא המודרני שלנו בעצם ימשיך להשתמש בחושיו, למשש, להקשיב, לראות, לגעת, ועדיין להתקדם עם הקדמה ולהרחיב את הבדיקה שלו עם ההתקדמות הטכנולוגית. וכך נראים היום מכשירי על שמע, חלק מהם הם זמינים מאוד, והם בעצם מאפשרים להשלים באופן טבעי את הבדיקה הפיזיקלית המסורתית. אז איך בעצם עשינו את זה? מה שעשינו, בנינו סבב קליני בינתחומי, שילבנו בתוך תוכנית לימודי דימות בסילבוס של הרפואה הפנימית, של הסבב בין שלושת החודשים האלה, תוכנית ללימודי דימות יהודית, שבה בעצם שילבנו את לימודי העל שמע במסגרת כזאת, בצורת הכיתה ההפוכה, שכיף תמיד לדבר אחרי דני שמציג אותה בצורה כל כך נפלאה, ואז כבר באמת מה שנותר זה רק לתאר לכם את מה שאנחנו עשינו. אז באמת מה שעשינו, הקלטנו מספר הרצאות קצרות, בנות 15 דקות האחת, והעלינו אותם למודל, על המרשתת, כך שהסטודנטים שלנו באמת יכלו בזמן שלהם, בקצב שלהם, ללמוד את התכנים, ואת אותם מפגשים איתם, שאליהם בעצם הם התכוננו עם התכנים האלה במרשתת, יכולנו להקדיש לדברים החשובים באמת בחינוך הרפואי, שזה מנטורינג, שזה התנסויות מעשיות ודיונים שהם אינטראקטיביים. צורת הלמידה הזאת בעצם מכניסה המון אקטיביות, המון פעילות, הן להוראה והן ללמידה, והיא חוויה מאוד שונה וחשובה בהכשרה שלנו.
את ההרצאות שלנו בעצם צילמנו עם מערכת פנופטו, Lecture Capture Platform, שאתם בטח מכירים, מאפשרת לנו בעצם לסנכרן את ההרצאה עם המצגת, וככה הסטודנט כשהוא עובר בעצם על הסרטים האלה יכול להחליט בקצב שלו, בדרך שלו, במקום שבו הוא בוחר ללמוד את התכנים שאנחנו מעבירים ולהגיע אל המפגש מוכן מאוד. את כל ההרצאות האלו העלינו למערכת מודל, לאותה סביבת למידה וירטואלית שמככבת כאן היום ולא בכדי, וחילקנו את האתר שלנו לשלושה חלקים עליהם עברנו, בעצם יש עוד חלקים ואלה החלקים שהתמקדנו בהם. החלק הראשון בעצם היה על יסודות על שמע, כי היה לנו חשוב להתחיל מהבסיס, על הפיזיקה של על שמע, על איך נוצרת התמונה, כשבסוף הפרק, לאחר כל צלמית כזו, אם לוחצים עליה, בעצם מקשרת אותנו לאחת ההרצאות האלה בנות 15 דקות, ובסוף הפרק יש משוב לתרגול עצמי, עם אותם take home messages שהגדרנו מראש, שהן מופיעות גם בהרצאות עצמן, בתור learning objectives של כל הרצאה, ובמשוב לתרגול עצמי בעצם הסטודנט יכול לראות האם הוא הבין את הפרק הזה ולהגיע מוכן לקראת ההתנסות. הפרק השני הוקדש לנובולוג'י, בביצוע של בדיקת על שמע יש מרכיב טכני חשוב מאוד, שקשה מאוד להתגבר עליו במפגש עם הסטודנטים, לוקח המון זמן בכלל להבין מה זה המכשיר, מה צריך לעשות, וברגע שיש הכנה מוקדמת לזה, אז הוא נראה פחות מבהיל והרבה יותר ידידותי. והפרק השלישי בעצם מוקדש לדרכי השתן בתור איזשהו מערכת ראשונה שבחרנו להתחיל איתה, שהסטודנטים יכולים היו להתנסות בה. בפרק הזה, וכמו בפרקים אחרים, מה שיש בנוסף להרצאות המצולמות, יש גם סדנה מצולמת שממש הסרטנו כיצד מבוצעת הבדיקה ביחידת על שמע שלנו. יאיר התארח אצלנו בבית החולים וצילם אותנו מבצעים את הבדיקה. דוקטור מנשה ברזילאי מניע את המתמר ואני מתאר את מה שהוא עושה, ובסרטים האלה יכולים הסטודנטים היו לצפות לפני שהם מתחילים. דיבר על זה גם דני, חשוב מאוד להתחיל בקטן, וזה גם מה שניסינו לעשות, אבל בלי קיצורי דרך. כלומר, לא רצינו שזה שאנחנו מנסים לתפוס כמה שיותר, יגרום לנו לתכנים פחות מאורגנים ופחות מבוססים על הבסיס. המטרה הייתה באמת לאפשר לשימוש הזה בבדיקת על שמע להיות שימוש מושכל ושלא יהיה כמו, אני בטוחה שכולכם מכירים את הסטטוסקופ שלנו, שכבר ב-1988 הזהיר פילי שהרבה מאוד משתמשים בו אבל מעטים מבינים. ואם זה מה שיקרה למכשיר על שמע אז אוי לנו. אז איפה עשינו את זה? בעצם הפיילוט הזה, המחקר החלוץ הזה, התנהל בשני בתי חולים בחיפה שמסונפים לפקולטה במהלך האביב של 2013, במחלקות הפנימיות של שני בתי חולים, בקרב סטודנטים בשנה רביעית, נותר לי להגיד שאחד מהם פה יושב איתנו, במקרה, מאוד משמח. במהלך השנה הרביעית שמסונפות לפקולטה, אחד בית חולים שלנו, 16 סטודנטים שהיוו את קבוצת המחקר, וקבוצת הביקורת בעצם היו, תודה, 16 סטודנטים נוספים מבית חולים בני ציון. הסטודנטים הכינו את עצמם לסדנאות מעשיות שהתבצעו אצלנו ביחידת על שמע, בהם שמנו את הדגש על העניינים גם הטכניים וגם של בעצם הידע המוקדם שהכינו את עצמם הסטודנטים במרשתת, וכל העצמות, הסדנאות האלה צולמו גם הן בווידאו ויכולנו ללמוד המון מהתכנים שבתוכם, כך שאת הניתוח הנתונים היו לנו המון, היו לנו בשפע, הן ניתוחים כמותיים והן ניתוחים, והן נתונים כמותיים, סליחה, שבנתונים הכמותיים, מה שאני אציין זה בעיקר את הפרי-טסט והפוסט-טסט, עשינו מבחן מקדים ומבחן מסכם כדי לראות מה קרה בתהליך הזה, יכולנו, כמו שראינו פה, לעקוב אחרי העבודה במודל ולראות בעצם מה הייתה פעילות הסטודנטים במרשתת, והיו לנו כל הזמן משובים מהסטודנטים לגבי התהליך בסופה של כל סדנה וגם בסוף הסבב כולו.
היה יפה לראות שהסטודנטים מאוד מאוד רוצים שלימודי על שם היו משולבים בתוכנית הלימודים שלהם, פחות בשלב הפרה-קליני, יותר בקליני, למרות שכבר עברנו לשילוב ורטיקלי גם מהשלב המוקדם יותר, והסבירו את זה שהם בהחלט רואים את זה כמו שאנחנו חושבים, שזה באמת מיומנות קלינית חשובה שמסייעת להם מאוד בביצועה של הבדיקה הפיזיקלית. המודל הזה של הכיתה ההפוכה באמת אפשר לנו למידה אקטיבית, כמו שאמרנו, מאוד אנושי, תמיד יש לנו כאן, אנחנו רואים מתי סטודנטים נכנסים, זה תמיד לילה לפני הסדנה, שעות הקטנות, ומגיעים אל הסדנה כבר באמת ככה עייפים אך מרוצים. ואתם רואים עצם העובדה שקיימנו את הסדנאות באותו חדר שבו התקיימו הסרטים, באמת הסטודנטים הגיעו מאוד מאוד מוכנים, הכירו את המגמה, הכירו את המכשירים, פה אתם רואים את הוויסקן, זה מכשיר קטנצ'יק שבעצם הוא בגודל של טלפון נייד, והוא מאפשר ממש סריקה של האיברים ברמה טובה מאוד בשביל מיון ראשוני. יש פה אורן, שכאן יושב איתכם, שהוא ליווה בעצם חולה שלומי המחלקה לשאיבה של תפליט סדרי, ופה הוא מסביר לחברים שלו כיצד מבוצעת הפעולה, איך זה נעשה, הם שואלים אותו שאלות, הוא ענה להם, ואני יכולה רק להתערב בדברים קטנים מאוד, שזה דבר מקסים, ואנחנו מכירים אותו פחות משיטות למידה אחרות. אתם רואים שהסטודנטים מאוד בתוך החוויה, מכירים את החדר, מתעניינים בעשייה, רואים את איך נעשית הבדיקה, וחושבים על זה שעוד מעט הם יהיו אלה שיבדקו, שזה כולל גם את הסטודנט שמתנדב להיבדק, שזה קורה מהר בכיתות שבאמת משתפות פעולה ומכינות את עצמן, כי הם מאוד רוצים להתנסות, לעומת כיתות שלא מתנסות, ואז החשש מהמכשיר הוא גדול. ואתם רואים כאן, זה מין רגע סי כזה, אני תמיד אומרת, של נמצא פה גבו של דוקטור מנשה ברזילאי, מורי ורבי, שהוא מדגים כאן את עברי הבטן של הסטודנטית שלנו, וכולם צופים בו, המקצוע שלנו זה מקצוע שולייתי, כמה שאנחנו מגיעים מוכנים יותר אל הרגע הזה, אנחנו באמת יכולים ליהנות מהצגה של מומחה בתחום. טוב, אני רואה שאין לי הרבה זמן לספר לכם על הכל, הנה פה אתם רואים את התוצאה, זו כליה בחתך אורך, זה דבר מדהים שסטודנט פעם ראשונה שנוגע במתמר יכול לעשות את זה ולהדגים בצורה כל כך יפה, וזה רק בזכות הכנה מוקדמת כזאת, אי אפשר להגיע לתוצאה כזאת בלי ההכנה הזאת. אתם רואים פה את היד של הנבדק, הוא גם מעורב בתהליך, כולם בעצם מעורבים והלמידה היא מאוד מאוד פעילה. היו כאלה שהמשיכו גם אל הפרקים הבאים, ואתם רואים פה סטודנט שמדגים את הווטין הבטני, אבי האורקים, משתמש גם בדופלר צבע, שזה באמת מאפשר לנו את כל היסודות שלנו, של ידע, של ערכים ושל מיומנויות, לתת בכפיפה אחת בשיטה שכזאת. והסטודנטים בהחלט מרגישים שהם נהנים מהלמידה הזו, האינטראקטיבית, ומספרים שהם מעדיפים תמיד להיות אחראים ללמידה שלהם, ולא פשוט להגיע להרצאות ולהרצאות. להירדם בהם. פה אנחנו רואים את הלמידה שהופיעה, פרי-טסט לעומת הפוסט-טסט. אתם רואים בצבעים החמים, זה קבוצת הביקורת, בצבעים הקרים, זה קבוצת המחקר, שאנחנו רואים פה את השיפור הניכר, המשמעותי סטטיסטית, בציונים של חברי קבוצת המחקר לעומת קבוצת הביקורת במהלך הסדנה הזאת. אז הסטודנטים מילאו שאלונים והביעו גם בשאלונים וגם בשיחות איתם את מידת השביעות רצון מהשיטה הזאת, ושנתיים אחר כך בטלפון מספרים על חוויית החשיפה הזאת כנקודת אור, להשאיר אותה כמו שהיא ולהעביר לכולם, ואכן כך אנחנו עושים, ובסמסטר הזה סוף סוף אנחנו הצלחנו בעצם לייצר פיילוט שהוא כבר בכמה מרכזים, במספר בתי חולים שמתנהל ממש בימים אלה, ואנחנו מקווים שאכן כך ונצליח לשנות את הדרך שבה החינוך הרפואי עובד. אוקיי, חן חן. אין שאל. רוצה להוסיף אותם כך מהדברים שזרזתי אותך כדי שיהיה זמן לתת?
מי שכאן נמצא זה אברהם פלקסנר, זה בעצם מחנך אמריקאי שהוא ב-1910 הוציא דוח רושף מאוד ככה על החינוך הרפואי ושינה אותו לחלוטין. הוא בעצם קרא ללימוד כזה בכיתות קטנות, עם יחס אישי, עם התנסויות מעשיות, והחינוך לא באמת השתנה, החינוך הרפואי, בכל מהלך התקופה הזאת שעברה מאז. ואני מאמינה שעם שיטות למידה חדשות ומתחדשות, שכל כך הרבה אנשים יקרים עושים הרבה עבודה כדי באמת לשנות אותם, אז אכן נוכל להביא למצב שהסטודנטים יהיו מעורבים מאוד, ומבחינתנו, בתחומנו, יהיו גם רופאים טובים יותר. אני חושבת שלומד שהוא אחראי ללמידה שלו, הוא גם רופא טוב יותר אחר כך, ואחראי לחולים שלו, לקשר עם הרופאים האחרים שעובדים איתו.